טבח שמח. כתבה ריקי זקן. לו הייתי טבח, הייתי שמח כל כך. כל היום במטבח, לש ואופה, אופה ולש. עוגות קינמון ועוגות דבש. לו הייתי טבח, הייתי שמח כל כך. כובע לבן על ראשי מנופח. כל היום במטבח מפלפל וממליח, וכל תבשיל היה לי מצליח. הייתי מכין נשיקות צבעוניות במיוחד לכל חבר, נותן אחת. לא הייתי נח, לא הייתי טבח. הייתי שמח, סתם כי כך, כי אני טבח.